Diane, thank you so much for making this event happen. I know the efforts that you do since the last 2.5 years, and it's a dream that come true, and we are so thankful for this event. לפני שאני מתחיל, אתם תסלחו לי רגע. ליעד, בואי רגע. מים, תפתחי, תרגי, הכל בסדר, הכל עובד טוב. אז בואו נמשיך קדימה ונתחיל לעבוד. בואו נתחיל לדבר על מה קורה לנו בעולם, וננסה כאן להדליק לכם את הדמיון. ה-Vision to Action זה סשן שבנינו כאן הקבוצה של ה-Professional Services שלנו, שמובלים על ידי גלית, תראי משם את היד. קבוצת ה-Professional Services שלי, של גלית, והקבוצה של ה-Solution Architect שעובדים יחד איתי, וניסינו להמחיש לכם מה קורה בעולם. אז מה קורה בעולם? קודם כל, העולם משתנה. זה ברור. אתם תראו את המצגות לאורך כל הזמן, הכל משתנה. והשאלה שאתם צריכים לשאול כל הזמן את עצמכם, בכל נקודת זמן, האם אתם מסתכלים קדימה או אחורה? אם אתם מסתכלים אחורה, בטוח אתם מפסידים את העתיד. וזה המפתח של העולם החדש. עכשיו זה ירוץ לכם מהר, זה רץ לכולנו מהר. ואנחנו ננסה כאן להדליק ולהסתכל קדימה, חלק מהדמויים שאנחנו עושים כאן, זה טק פריוויו, זה לא מוצרים שהם פרודקשן. ויחד עם זו אנחנו חושבים שאנחנו צריכים להראות את הקדימה, כי הוא יגיע מהר מאוד. אז בואו נסתכל על הטרנדים בעולם. כמה טרנדים שקורים לנו בעולם. דבר ראשון, קלאוד. קלאוד סנטריק, ברור לכולנו שאנחנו הולכים לקלאוד, גם אם זה ארגונים מסווגים, ויש כאן לא מעט כאלה, גם אם זה ארגונים פחות מסווגים, הקלאוד כתפיסה הופך להיות מרכזי. נכון, בתחילת הדרך, הקלאוד, ה-Private Cloud יוביל יותר, לאט לאט ייפתח ה-Public Cloud, כולם מדברים גם על פרויקט נימבוס, אז אנחנו נראה את הדברים האלה מתחברים ביחד, אבל זהו, קלאוד זו הארכיטקטורה שאיתה אנחנו נצעד ב3-4 שנים הקרובות. וכל מה שנקרא קלאוד נייטיב מתכנס לתוך הדבר הזה, ואנחנו נמחיש לכם את זה היום פה. דבר שני, אדג'. חשבתם על מכוניות אוטונומיות, רחפנים, רובוטים, כל המערכות האלה, הם יהיו חלק מהדאטה סנטר שלכם. הם יהיו חלק מהשירותים שאתם תראו ותשתמשו בהם. רונן, סמנכ"ל הפיתוח של בנק הפועלים, מדבר על יציאה מחוץ לגבולות של הסניף הבנקאי, או בכלל מחוץ לבנק, כדי לבצע פעולות. תהיו מוכנים, זה כבר כאן, יש לנו כבר בישראל כמה פרויקטים שעושים שימוש ב-Edge Computing, והחוכמה היא לבצע את הפעולה ואת ההחלטה במקום שקורה האירוע. וגם ב-Disconnected. כי מה לעשות שכשרחפן יצא החוצה הוא מנותק. והדבר השלישי זה Hybrid by Design rather than by Circumstances. יש המון ארגונים היום כבר בישראל, אנחנו עובדים עם ארו, אנחנו עובדים עם אג'ור, עם אמזון, אנחנו עובדים עם גוגל. רגע, חשבתם מה האסטרטגיה שלכם בנושא הזה? חשבתם איך אתם מנהלים את זה ביחד? חשבתם איך רואים את כל התמונה? חשבתם איך אתם מגדירים governance ופוליסי לכל הדבר הזה? אז בתוך המצגות היום אנחנו נציג לכם איך עושים את זה. זה לא מושלם. אבל זה הכיוון, זו הדרך, ככה עושים את זה. ומנהלים את זה נכון ולא מתנהלים לתוך זה. אז זה טרנדים שקורים בעולם. אתם יודעים, אני תמיד חייב לקלקל את המסיבות. אתם יודעים מה אומרים? ש-50% מהפרויקטים ייכשלו עד 2023. מכרתי לכם חלום, ועכשיו אני שם לכם מציאות. אז בואו. אם נעבוד נכון, אפשר לעשות את זה נכון. הפרויקטים האלה קורים לנו היום גם כי אנחנו רצים מהר, וזה בסדר גמור, גם כי אנחנו עושים השערות, וחלק מהשערות שלנו לא התקיימו, אבל תחשבו כבר מעכשיו, איך אתם משקיעים בעתיד של הצוותים שלכם?
איך יראו הצוותים בעוד שנה או שנתיים? לא איך הם נראים עכשיו. איך הם יראו בעוד שנה או שנתיים, כדי שנוכל לקבל את הדבר הזה ולהטמיע אותו פנימה בתוך הארגונים. אז בואו נראה את החלום הזה, איך הוא קורא למציאות. דבר ראשון, תזכרו את זה, מולטי-הייבריד קלאוד הופך להיות דרך חיים, גם לארגונים מסווגים וגם לארגונים פחות מסווגים, אנחנו נצטרך להתמודד עם כל המרחב הזה, בואו נגיד ב-4-5 שנים הקרובות, נקודה. אחד הדברים שנציג כאן היום זה, איך יש לי שני עננים נפרדים, אחד שייך לאמזון, אחד שייך לגוגל, ואנחנו מעבירים אפליקציה ביניהם. ואנחנו מעבירים דאטה ביניהם. אז אנחנו בונים שכבה של אבסטרקציה מעל הדברים האלה. הדבר השני שאנחנו נדבר, Edge Application. אנחנו נציג איך, מכירים את הדבר הזה? Raspberry Pi? לוקחים אפליקציה שפיתחתם בדאטה סנטר שלכם, ומגלגלים אותה לרכיב הזה. והיא תעבוד. מגלגלים, זה בסדר, תעבוד, זה עוד נופח. והדבר השלישי, הכל הופך להיות תוכנה. כולנו הפכנו להיות מפעלי תוכנה. כולנו הופכים להיות ארגונים שהתוכנה מובילה אותנו. אז נציג כאן איך לוקחים את הקלאוד והופכים אותו לתוכנה. איך כל הקלאוד, אני פורס אותו כקוד. כולל כל הפוליסי שלו והגוורננס שלו והפייפליין שלו. והיום אנחנו נראה הרבה מאוד דברים שקורים כאן. אז לפני שאני מעביר את המושכות לצוות שיקח אתכם לסיפור הראשון של הגירה של אפליקציה בין עננים, כמה דברים. אחד, האירוע הזה, זה תודות לכם. תודות לכם, הקהילה הענקית שנוצרה כאן סביב הנושא הזה, גם של קוד פתוח וגם של OpenShift וקוברנטיס. תודות לכם, השותפים שלנו, שבאמת נתתם לנו לעשות את הדבר הזה ביחד, והתערוכה שם בחוץ אולי היא הגאווה הכי גדולה שלנו בתור רדת. גאווה שאומרת, אנחנו עובדים עם כולם, לפעמים מתחרים בכל מיני נקודות קטנות, אבל זה ממש בשוליים, ובסוף אנחנו רוצים להביא ללקוחות שלנו את הדברים הכי טובים שיש. תודות לכם הלקוחות שלנו, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אתם שוברים כל תקרת זכוכית שקיימת ברדת. לפעמים, זה אפילו עושה בעיות. אבל הצריכה של המערכות שאתם מייצרים כאן, הייחודיות של הפתרונות שאתם מייצרים כאן, אלו הם שמייצגים אותנו ישראל בכל העולם, וזה כיף ענק.